ברוכים הבאים לסרטון של התרגול שלנו, של הלמד למד למד, לעצור לנשום להרגיש. טכניקה סופר פשוטה, סופר אפקטיבית, לעבוד עם הגוף הרגשי שלנו, שבתורו ישפיע על הגוף הפיזי שלנו. אז לפני שנצלול לטכניקה עצמה, בואו רגע ניתן רקע. קצת הרחבנו בסרטון באינסטגרם, אבל עכשיו אני רוצה קצת להעמיק יותר. אז בעצם יש לנו את הגוף שלנו, הגוף הפיזי. הנה זה ג'וני החמוד, שמח, קליל. ג'וני חווה במהלך היום שלו כל מיני דברים. עכשיו הדברים האלה, לדוגמה, צעקות מהבוס בעבודה, או פאנצ'ר בגלגל, או מישהי שהוא רצה לצאת איתה דחתה אותו, קראו לו כל מיני דברים. והדברים האלה אנחנו נדמה אותם למין משקולות או מזון שנכנס לו לתוך המערכת. עכשיו המזון הזה נכנס ונתקע בכל מיני מקומות. עכשיו, לאט לאט שמצטבר עוד ועוד ועוד ועוד, והוא לא הולך ועושה משהו עם זה, אז זה כמו אוכל. מכניסים אוכל, מגיע לעיכול, מתעכל, יוצא, בן אדם רגיל ממשיך ביום יום. מה קורה שהוא לא מרגיש את הדברים, או לא מעכל את האוכל הרגשי שנכנס? זה מתחיל להיתקע. כשהדברים מתחילים להיתקע, סליחה, אז הבן אדם נעשה כבד יותר. למה? יש בתוכו כל מיני תקיעויות. עכשיו, שיש את התקיעויות, הגוף נעשה כבד, ואנחנו מתחילים להרגיש סטרס, ונוקשות, וכבדות, וכאילו הגוף מתחיל להיכנס לסוג של עומס. עכשיו, למד, טכניקה מאוד פשוטה, לעצור, לנשום, להרגיש. הטכניקה היא בעצם אכילה רגשית, אבל לא במקום רע, אלא אכילה רגשית של כאילו עיבוד רגשי יותר נכון. לוקחים את הדבר הזה, עוצרים, נושמים, מרגישים. אנחנו רגע עוצרים את עצמנו מהחיים הרגילים, אנחנו מכניסים את עצמנו למקום ניחוח של נשימות, של רוגע, ואז אנחנו מתחילים להרגיש. שאיך זה נראה? אנחנו מתמקדים בגוף שלנו, זה סוג של סריקת גוף, ואנחנו מזהים מין תחושה מסוימת ביד. אז אנחנו לוקחים את ההתמקדות שלנו, ומתמקדים בתחושה, עד שלאט לאט היא מתעכלת ונעלמת. אנחנו לא עושים איתה משהו, אנחנו רק מתמקדים בה. אוקיי, סיימנו את התחושה פה, היא נעלמה. מצוין. פתאום פחות כבד הגוף. עכשיו מרגישים אחד בבטן. מה עושים? לוקחים את התשומת לב שלנו ושמים אותה בתחושה בבטן. מרגישים את התחושה, איך היא נראית, איך היא מרגישה, איזה גודל היא מבעבעת. יש כל מיני צורות לאיך זה נתפס אצלנו בתוך החושים, זה נקרא sub-modalities. אז אנחנו בעצם לוקחים את התחושה ומרגישים, עד שלאט לאט היא מתפוגגת. עכשיו התפוגגה, ופתאום עוד פחות כבדות. למה? כי פינינו פסולת. וככה אנחנו עושים גם פה, וככה אנחנו עושים פה, עד שאנחנו מגיעים למצב, כמובן שזה רק אידיאלי כרגע, זה לא באמת איך שזה נראה פרקטית, זה קצת יותר מסובך, אבל אידיאלית, ג'וני שלנו, מבחור שיש עליו המון משקל, הספרי הזה מסריח, הופך לבחור קל ומאוד שמח, שיכול להמשיך את החיים שלו כרגיל, כי הוא פשוט פינה את הפסולת הרגשית שלו, והתפנה לדבר הבא. שאתם אוכלים אוכל ולא הולכים לשירותים, קשה להיות ביום יום, קשה להיות נוכחים, קשה לעשות דברים, כי פשוט יש מין כבדות מסוימת. אותו דבר עם הגוף הרגשי שלנו. לכן אנחנו עכשיו הולכים לתרגל ביחד. אנחנו ניכנס עכשיו לפרקטיקה של לעצור, לנשום, להרגיש. אז ככה, בואו נתחיל. אז בואו נשכב על הגב, בואו נשב, נעצום עיניים, ורגע נעצור את החיים. ונתחיל לנשום. אנחנו נושמים פנימה, והחוצה. ננשום פנימה, והחוצה. נשימה פנימה, והחוצה. להמשיך לנשום פנימה, והחוצה. עכשיו אתם הולכים להמשיך לנשום בקצב הזה פנימה והחוצה, ואני הולך
להדריך אתכם תוך כדי. אנחנו עכשיו נושמים בתוך הגוף שלנו, אנחנו לוקחים את הקשב מהבחוץ או מהמחשבות אל הגוף הפיזי שלנו. אנחנו נתחיל מכפות הרגליים. האם יש איזו תחושה מסוימת? איזה גירוד, עקצוץ, תחושה חמה, מבעבעת? אנחנו ככה נעלה מכפות הרגליים לאורך הרגל אל הברכיים. אני מזכיר נשימה פנימה והחוצה. עכשיו חשוב תוך כדי רק להיות נוכח ובהתמקדות בתחושה. אנחנו לא מחפשים לעשות איתה משהו, רק להרגיש. אין שום דבר שצריך לעשות עם מה שאנחנו מרגישים כרגע, חוץ מלהרגיש אותו. מעולה. אם המוח בורח, זה בסדר גמור. אנחנו נמשיך לנשום פנימה והחוצה ונחפש תחושות מסוימות. נעלה מן הברכיים אל הרגליים ואל האגן, אל הגב התחתון ואל הבטן. נחפש תחושות ונתמקד בהן. יכול להיות שתרגישו אי נוחות או כאב או קיבוץ או נוקשות. מצוין. לא צריך לעשות עם זה כלום. רק להתמקד בזה. ולנשום. לעצור, לנשום ולהרגיש. זה הכל. מעולה. אנחנו נמשיך את הסריקה של הגוף. אנחנו נעלה לחזה, לגב, לידיים, לכתפיים. יכול להיות שיעלו לנו כל מיני רגשות מסוימים, מילים שמקושרות. וואי, אני ממש מקובץ כי אני מפחד. יש לי ממש פחד באזור הזה, אני מרגיש כעס, עצבים. אולי יעלו לנו כל מיני זיכרונות מהעבר. אולי פתאום נקפוץ לאיזו סיטואציה. אולי פתאום נחווה זרם בגוף, או מין תחושה של כלילות או כבדות. מצוין, אנחנו מחפשים את התחושות. אנחנו מחפשים לחוות את הדבר הזה כדי לשחרר אותו. לנקז אותו החוצה. לכל מי שברח מהרגע, אני פה ומחזיר אתכם לעצור, לנשום ולהרגיש. לא צריך לזוז. לא צריך לעשות משהו. כל ממש קורה דרך הנשימה וההתמקדות. יכול להיות שתשימו לב שיש לכם נשימה בקצב מסוים, או דופק בקצב מסוים, או משהו מתרחש במערכת העיכול שלכם. זה מעולה. המטרה פה היא להתחבר לגוף הפיזי. אנחנו נמשיך לסרוק. אנחנו יכולים לעלות אל הראש, אל האוזניים, אל הלסת, אל המצח. אולי זה בגרון. יכול להיות שזה מין תחושה של תקיעות בגרון. כל מה שנדרש מכם כרגע זה פשוט לנשום ולהרגיש. אני פה איתכם. הכל בסדר. הלכתם אל הראש, נכנסתם למחשבות, זה בסדר. לנשום ולחפש תחושות. אם אין תחושות, מצוין. תרגישו את זה שאין תחושות. תהיו עם הגוף. תיתנו לעצמכם לצוף.
לחזור אל הנשימה. כל פעם. מעבר לכל תחושה, יש שלווה. מעבר לכל תחושה, יש רגש שמבקש להתנקות. לאט. אנחנו חוזרים להתמקד בנשימה. אנחנו חוזרים לרגע. לא פותחים עדיין עיניים. אפשר קצת להזיז את הכפות ידיים והכפות רגליים. לשים לב איך הגוף מרגיש, מה התחושה הכללית כרגע. אם אנחנו יותר מקובצים, יותר רפואיים, או יותר מחוברים, אולי הבנו איזה רגש מסוים, אולי הזזנו, הנענו רגש. ולהבין שוואו, כל זה היה בתוכי, כל זה קרה בתוכי. כן, יש הרבה. הגוף הרגשי שלנו מקבל המון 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 מידע. כל הזמן. התפקיד שלנו, כמו עם אוכל, ללכת לשירותים. אז אני מזמין אתכם לפתוח עיניים, לחזור לגוף, להסתכל רגע על איפה אתם, איך זה מרגיש. אפשר לעשות את זה בתצורה המלאה, כמו שעשינו עכשיו. אפשר לעשות את זה דקה, 10 שניות, חצי שעה. כל הטריק זה לעצור, אין לי את הלוח פה, לעצור, לנשום ולהרגיש. זה הכל. הולכים לשירותים, עושים פיפי, אין יותר תחושה, אפשר להמשיך ביום. אם לא היינו יודעים להוציא את זה, פשוט זה היה כואב. אז מה שאנחנו עושים, זה הולכים לשירותים הרגשיים, עושים את הצרכים שלנו, וממשיכים ביום שלנו, כללים ומרוצים. בדיוק הטיימר הולך להיגמר, תודה לכם שהצטרפתם אליי, נתראה בפעם הבאה.